הבנות שלו, היו שתי בנות, הוא אומר להם דברים שאני יוצא למשימה שאני לא יודע אם אני אשוב ממנה, ואם אני לא אשוב תפתחו את המכתב. והוא יצא למשימה, הוא נהרג במלטה ב-1943, על אלפי כוס יש הרבה חומר על הפעילות עצמה, כיצד להתקשר עם המגיעין הבריטי, על זה אין לנו מספיק חומר, וזה בהחלט חבל, ואני מקווה שבעקבות הפעילות שאנחנו עושים עכשיו, נצליח לאתר ולחשוף גם את הפעילות הזו. הפן השני של הנושא כמובן, הפן של היהודים המקומיים. וכאן הכותרת של יום העיון והכותרת של ההרצאה, עלולים לעשות איזשהו עוול ולמצוא איזושהי תחושה שאולי אנחנו מדברים עכשיו על תהליכים דומים או תהליכים קרובים, אולי אפילו תהליכים ממש זהים, שעברו בין הארצות השונות. אני רוצה לומר בצורה הכי ברורה שכל ארץ וארץ, כל קהילה יהודית נפגשה עם הנושא הזה של המלחמה ועם הלוחמים היהודים בצורה שונה לחלוטין. באופן טבעי אני לא ארחיב פה עלו, משום ששני ידידיי האחרים ירחיבו על כך יותר, אבל אני כן רוצה לעשות איזושהי סקירה ולגעת רק בנקודות היסוד של ההבדלים הבולטים בין הארצות השונות. אני אתחיל ממרוקו שהיא הארץ הגדולה ביותר. אלו יהודי מרוקו כמעט ולא נפגעו מפעילות מלחמתית ממש על אדמתם. גם מספר היהודים שהתגייסו בקרב יהודי מרוקו לצבא הצרפתי או לליגיון הזרים הצרפתי היה באופן יחסי קטן, קטן לגודלה של האוכלוסייה היהודית. זה לא בגלל שיהודים לא רצו להתגייס לצבא הצרפתי, זה בגלל שהצרפתים מנעו מהם ב-1939 מלהתגייס לצבא הצרפתי. המפגש שלהם הוא בעיקר עם החיילים האמריקאים, הייתי אומר רק עם החיילים האמריקאים שנחתו במסגרת מבצע לפיד בנובמבר 1942, והמפגש הזה הוא מפגש מאוד אופטימי. זהו בעצם מפגש שמבחינת כלכלית הרים את הקהילה היהודית במרוקו בצורה מאוד משמעותית. הנוכחות של החיילים האמריקאים והלבנים השונים, אבל בעיקר בנמל קזבלנקה, סיפקה הרבה מאוד כוח והרבה מאוד אפשרויות עבודה ליהודים ממרוקו. אחת מהתופעות היותר מרתקות שקרו במרוקו זה העובדה שחיילים יהודים ששירתו בצבא האמריקאי במרוקו התחתנו עם בנות יהודיות. אגב, גם לא יהודים התחתנו, ולפחות באחד הבסיסים בצפון קרוליינה, אנחנו יודעים שיש מושבה מאוד גדולה של יהודיות מרוקאיות שהתחתנו עם חיילים יהודים אמריקאים. כשהמפגש הזה בסך הכל, מבחינתה של יהדות מרוקו, הוא מפגש טוב, הוא לא מפגש של עוצמה, של הרס ושל מלחמה, אלא מפגש שיש בו הרבה מאוד אווירה אופטימית. יש עוד פן אחד מאוד מעניין, שלא דיברנו עליו, אבל לא יודעת כמה צריך להרחיב עליו בכנס הזה, זה העובדה שמרוקו, גם אלג'יר, אבל בעיקר מרוקו, שימשה ארץ מעבר לפליטים יהודים שברחו מאירופה בדרכם לארצות הברית. ומדובר על אלפי פליטים יהודים מכל מרכז אירופה, מגרמניה, בלגיה, שווייץ, צרפת ואילת, שהתכנסו בצפון אפריקה, חלקם הגדול הושם במחנות הסגר של וישי, ומי שטיפל בהם הייתה הקהילה היהודית, בראשם, בראש ועדת הטיפול בהם, עמדה עורכת דין יהודיה מרתקת בצורה בלתי רגילה בשם אלן קזס בן עטר. השנים של 1943-44 הם בעצם היו השנים שבהם אונר"א תתחיל את הפעילות שלה בצפון אפריקה, ובאמת בארכיון של אונר"א בארצות הברית יש לנו הרבה מאוד חומר על המחנות, על ההתארגנות של המחנות, על הפליטים היהודים האלה שם. זה חלק מאותו שינוי גדול שיהיה בעקבות המלחמה, בעקבות הנוכחות האמריקאית בצפון אפריקה. יהודי אלג'יריה חוו את המלחמה בצורה שונה. גם מבחינתם קרבות ממש על אדמת אלג'יריה היו באופן יחסי מעט. בטח יחסית לטוניסיה ויחסית לאלג'יריה, ללוב, שבה שמענו לא מעט הבוקר. אבל לעומת זה הגיוס של יהודים מאלג'יריה, הצבא הצרפתי, היה משמעותי ביותר. הגיוס הזה והאכזבה, כמו שהזכרתי אותו קודם, גרמו לכך שהם יקימו לעצמם איזושהי מחתרת שנקרא אחרי זה המחתרת היהודית. היה להם מפגש, בעיקר עם הצבא
האמריקאי, קצת עם הצבא הבריטי, אבל לפחות מהעדויות של בני התקופה, לא נתקלנו בכך שהמפגש הזה שינה משהו מאוד משמעותי. הדבר המרכזי שמדגישים יהודי אלג'יריה בתקופה הזאת, או מקווים שכתוצאה מהנוכחות האמריקאית, כן, הדבר המרכזי שהם רצו להשיג, זה להחזיר לעצמם את הזכויות הפוליטיות שנלקחו מהם כתוצאה מפוקי גישים. יהדות טוניסיה נפגעה קשה מהמלחמה. טוניסיה הייתה ממש נתונה לקרבות של, של בנות הברית מול הכוחות הגרמנים והאיטלקים. החלק המלחמתי גרם לפגיעה מאוד קשה בתשתיות בטוניסיה, להרס של בתים, השריקות של המטוסים וההפגזות של הערים בטוניסיה מפעם לפעם, הקרבות הקשים שבני תיאר קודם באזור של קסרין ובצפון המדינה. מבחינה זאת, טוניסיה סובלת, או יהדות טוניסיה, שאותה לא מעניינת יותר, סובלת קשה מאוד בתקופת המלחמה. יהדות טוניסיה סובלת גם בגלל עובדה אחרת, וזאת העובדה שטוניסיה הייתה בעצם הארץ הראשונה שנכבשה על ידי צבא כובש נוסף, על ידי צבא כובש נוסף, הכוונה לצבא הגרמני, ששולט בטוניסיה מנובמבר 42 עד מאי 43 ופוגע קשה מאוד בקהילה היהודית בגיוס של עבודות כפייה, בכספים שהם לוקחים מהקהילה בהחרמת רכוש וכדומה. המפגש פה עם האמריקאים פטון ועומר ברנדלי, המפגש שלהם עם הבריטים, עם מונטגומרי, עם מצעד הניצחון שהם עשו בשבעה במאי 1943, אבל גם המפגש עם חיילים גרמנים וחיילים איטלקים, נראה לי שיצא פה איזשהו קוסמופוליטיות של מפגשים חדשים שמאוד התאימו לאופי של יהדות טוניסיה, שכבר ממילא היו להם מפגשים קוסמופוליטיים אחרים, גם עם איטלקים, גם עם צרפתים וגם עם אחרים. לדעתי כל זה יבוא לידי ביטוי בדברים שלאחר המלחמה. גם יהדות לוב נפגעה מאוד קשה מהמלחמה, ושם המפגש הוא בעיקר עם החיילים הארץ ישראלים, חיילים אוסטרליים, חיילים מניו זילנד, אבל החיילים האלה מארץ ישראל כמעט לא הגיעו לטוניסיה, לא הגיעו לאלג'יריה, בוודאי ובוודאי שלא למרוקו. כאשר מדברים על קהילות שנפגעו לא בצורה סימטרית בתקופת המלחמה, כל אחת נפגעה בצורה אחרת, וחוויית המפגש שיש לכל קהילה עם הנושא הזה של חיילים יהודים, כמובן מושפעת מאותם גורמים שציינתי עכשיו. המחקר, כפי שהזכיר ידידי ויקטור, על הנושא הזה נמצא באמת רק בחיתוליו, אבל אני בהחלט רוצה לתת איזשהו, הייתי אומר, קווי יסוד או ראשי פרקים, איך אנחנו בעצם צריכים לגשת לנושא עצמו. כן, מנקודת ראותם של החיילים, הקהילות היהודיות לא עומדות על סדר היום. מה שעומד על סדר היום, זוהי הלחימה, זוהי ההצלחה בלחימה. אנחנו לא יודעים איזה רקע, אם בכלל היה רקע, על הקהילות היהודיות. הייתי אומר שכמו שליישוב לא היה רקע, אני מעריך שגם החיילים האלה לא היה שום רקע על הקהילות היהודיות. המפגש שלהם עם הקהילות האלה היה מפגש מיקי, כלומר מי שרצה והתעניין וחיפש את אותן קהילות יהודיות גם מצא אותן, וממילא אם הוא יכול היה לעזור גם עזר להם. אבל המפגש הזה הוא לא מפגש רצוף, הוא לא מפגש של חיילים שבאים לתקופה ארוכה ויושבים במטרה לעזור. המקרה שלו הוא קצת יוצא דופן בגלל המיקום המיוחד שלה בצפון אפריקה ובגלל החיילים מארץ ישראל, אבל אלה חיילים שבאים, רואים, עוברים, ובאמת ההתרשמות כאן שהם מגלים איזושהי יהדות שאני מחווה אותה כרגע רק לצורך הדיון בשם יהדות אותנטית. הניסיונות שלהם לסייע ולטפל בקהילה היהודית, שאומרת המקרה שלנו הוא מקרה יוצא דופן שאתם תכף תשמעו עליו, אבל בכל הקהילות האחרות הוא כמעט ולא בא לידי ביטוי. מה בעצם חשיבותו של המפגש הזה? המפגש הזה לדעתי יוצא בפעם הראשונה, בצומת דרכים שאני מיד אתעכב עליה, מאוד מיוחדת של צפון אפריקה, יוצר מפגש עם קהילות אחרות בעולם היהודי. אם יהודי צפון אפריקה בעצם הגיעו את האיטלקים בלוב ואת הצרפתים בצפון אפריקה הצרפתית, הרי שעכשיו הם פתאום מגלים גם ארצות אחרות, גם קהילות יהודיות אחרות, ומגלים שהם יכולים לקבל עזרה
בצורה אחרת, בצורה שונה ממה שהיה. העזרה היא בעיקר עזרה מורלית, היא לא עזרה בתחום הכלכלי, לא עזרה בתחום של התשתיות, אבל היא בהחלט עזרה בתחום המורלי. שושים תקפו את הסיפור של יהדות טוניסיה ויהדות אלג'יריה. הרי המפגש הזה עם החיילים בא בדיוק באותה נקודת זמן שבה האכזבה שלהם מצרפת הקולוניאלית נמצאת בשיאה. נמצאת בשיאה. והשאלה היא מה התכלית שאתה מוצא לאכזבה הגדולה הזאת. אלבר ממין בנציב המלח מתאר בצורה מאוד יפה את ה...